אתה צודק. אני רוצה להסביר, בסכר, שאתה חושב שאולי חרדה. נו? שאתה אמרת לי אז, דיברנו, שבחוויה שהגעת לגבול מסוים, יצאת אליה לתוך החוויה, אתה לא יכול לתאר את החוויה של היציאה החוצה, ואתה יכול לתאר עד לגבול התחלת החוויה של בחוץ. עכשיו, מה מעניין? עכשיו, מה מעניין בסיפור? מה מעניין בסיפור? אם אני נפנה סתם בשביל הסיפור, רד ביניים. אם אני נגיד הייתי מספר על עצמי סיפור, שנייה עד הסוף, יכול להיות שזה נכון, יכול להיות שזה לא נכון. עכשיו, אם מישהו אומר, אתה סיפרת לי ואני לא מגיב, אז מה זאת אומרת, שזה נכון או לא נכון? לא, רגע, שנייה, אני רק בא להגיד משהו, שאפילו אם אני מספר לך משהו, על עצמי לא בטוח שזה נכון. אז כל שכן, אני רק בא להגיד, נגיד עכשיו אתה אומר לי, שאני אמרתי לך משהו, שמישהו ששומע, רואה שאני לא אומר לך נכון, רואה שאני לא מתקן אותך במילים. לא, הכוונה היא טובה. עכשיו, אני לא אמרתי שהכוונה לא טובה, אני רק נותן מסר ביניים. הוא עכשיו אומר, אתה אמרת לי שככה וככה. עכשיו, אני לא אמרתי בדיוק את המילים האלה, לא אמרתי. אני הגעתי לחוויה הזאת ככה, עזוב אותה. לא משנה, אני רק רוצה להעביר מסר. הוא מצטט אותי את מה שהוא זוכר שאמרתי לה. עכשיו, הוא מצטט אותי, ואני לא עכשיו אומר לו, תקשיב, אני לא אמרתי בדיוק את זה, אמרתי את זה, אמרתי את זה. עכשיו, אני אומר, מישהו ששומע את הסיפור, אומר, הנה, הוא אמר לו שהוא אמר, והוא לא תיקן אותו, אז כנראה שהוא אמר. אבל זה לא נכון, אני אומר, אפילו אם אני הייתי אומר סיפור, אני עשיתי ככה וככה, זה לא בטוח נכון. כל שכן, אם מישהו אומר, אתה אמרת לי שעשית, גם זה לא בטוח נכון. לדוגמה, מה נגיד הוא אמר, נגיד לא מדויק? כשהוא אמר שאני אמרתי שאי אפשר לתאר את זה, שאני לא יכול לתאר את זה במילים. אני לא אמרתי, אמרתי שאתה לא תבין את המילים שלי, לא שאי אפשר לתאר, נגיד. זה שונה, יש אי אפשר, ושאתה לא תבין אותי, ולכן אי אפשר. יפה, אז בוא נגיד ש... אני נכנסתי לחוויה, אחרי שאני חווה את החוויה, ברגע שאני בא להגדיר את החוויה, אז כל הזמן אני נמצא עם האני שלי. הוא לא מתבטא. זאת האמת, נכון. אז נשאלת השאלה, אז איפה המרווח שאני עושה את הצעד בפנים והחוצה? אתה תמיד בפנים. אני תמיד בפנים. אם אתה רוצה לצאת החוצה, מה אתה עושה? מה אני עושה? אני מסביר לך עוד פעם. אתה צריך לשאול את השאלות הנכונות. זה כמו שיש לך מלא מקשים, ויש פסוורד מסוים שצריך להקיש אותו. אם לא תקיש אותו, לא משנה מה תקיש, אתה בלופ. יש פסוורד מסוים, אתה צריך לקחת דברים שאתה חושב שיש הבדל, להגיד מי אמר שיש הבדל. אתה צריך לקחת, עכשיו אתה לא צריך גם לעשות את זה, אתה צריך רק דבר אחד לעשות, תמצא מה אתה הכי בטוח בו, ותשאל מי אמר שזה נכון, זה הכל. לשבור אותו זה לא טוב, כי אתה עוד מבחוץ. אני אומר עוד פעם, אתה צריך לקחת, לעזוב את הכל, לעזוב הכל, הכל תעזוב. תעשה רק דבר אחד, תחפש, קודם כל תחפש מה אני הכי בטוח בו שהוא נכון. מה אני בטוח ב-100% שזה נכון, ואחרי שתמצא אותו, תדע לך שזה לא זה, יש משהו יותר עמוק, וכשתמצא אותו, תגיד, ומי אמר שזה נכון? אם תעשה את זה, סיימת את המשחק. עכשיו, מה הבעיה? שבגלל שאתה כל כך בטוח שזה נכון, אתה גם לא חושב שאתה בטוח שזה נכון, כי זה נכון. יש משהו שהוא כל כך, שאתה כל כך בטוח שהוא נכון, שאתה אפילו להגיד, אני בטוח שזה נכון, מה זה אני בטוח שזה נכון? זה באמת ככה. לא אני חושב שזה ככה, זה ככה. אתה צריך למצוא את הדבר שאתה כל כך בטוח שהוא נכון. עד כדי כך שאתה כבר אפילו להגיד, אני בטוח שזה נכון, זה לא יגיד נכון, אני בטוח שזה נכון, אז יכול להיות. לא נכון. זאת אומרת, אם אני אשאל אותך, במה אתה הכי בטוח שנכון, תגיד לי בזה ובזה. זאת אומרת, שאתה לא בטוח שזה נכון, אתה יכול לחשוב אולי זה לא נכון. אתה צריך למצוא משהו ש... שאתה כל כך בטוח שהוא נכון, עד כדי כך שהוא כאילו בתוכך, והוא חומק ממך, כי אתה אומר, אתה כאילו כל כך רואה אותו שאתה כבר, כאילו יש משהו שהוא, נגיד, אתה רואה את זה, רואה, אבל אם זה כך פה, אתה כבר לא רואה את זה. כאילו זה כבר בתוכך, אתה כבר לא רואה את זה, אבל זה בתוכך. כי זה לא, כי אתה כאילו, יש מחשבה בתוכך, שאתה כל כך בטוח שהיא נכונה, שאתה רואה דרכה. אז אתה מבין, כמו להגיד, אתה לא רואה את המשקפיים, המשקפיים עליך. אתה רואה דרכם, אבל אתה לא רואה אותם, כי אתה רואה איתם. תבין, עכשיו אתה צריך לראות את מה שאתה רואה דרכו. יש לך כאילו את השכל, איזו הנחת יסוד של השכל, שדרכה אתה רואה הכל. אתה צריך למצוא את מה דרכו אתה רואה. אבל בשביל זה אתה כאילו צריך לחפור עמוק עמוק, למצוא מה גורם לי לראות דברים בכלל. ואם אתה רואה את זה, אז זה בחוץ. צריך עוד עמוק. משהו שכאילו שאתה אומר, אם אני לא רואה את זה, אני לא רואה כלום. ולשאול, ומי אמר שזה נכון?
ואז שתשאל מי אומר שזה נכון, אז תצא החוצה ואז לא תראה כלום. וזהו. זה לא אני אראה שאני לא רואה או קשקושים, לא, לא תראה כלום וזהו. אתה צריך למצוא בתוכך משהו שדרכו אתה רואה, שכאילו שהוא הראייה עצמה, כאילו תראה את הראייה, תחשוב על המחשבה, כאילו אתה צריך לצאת, אתה צריך לצאת, אתה צריך לראות דרך מה אני רואה את העולם, איזה הנחת יסוד בסיסית אני רואה את העולם. אבל משהו שהוא כל כך כאילו מושרש, שאפילו להגיד, כאילו, יש, הבעיה היא שזה כל כך, אתה בטוח שזה ככה שאתה כבר לא חושב שאתה חושב את זה, כי זה בטוח. כמו שאתה קם בבוקר ואתה לא אומר, אולי נדבר בסינית. כאילו, זה לא, אתה לא חושב. אבל כי אתה לא יודע סינית, אבל כאילו, והסיני לא אומר, אולי נדבר בעברית, כי הוא מדבר סינית. אתה מבין? אבל אתה צריך כאילו, את הדברים הכי בסיסיים, כאילו, את הבסיס, אני אומר, גם אם זה נכון. אבל למצוא בסיס כזה, שאם אתה שואל מי אמר שהוא נכון, אתה לא יכול לדעת כלום יותר. כאילו שאתה ממש תרגיש, שאתה תרגיש, אם אני שואל את השאלה הזאת, יכול להיות אני לא חוזר אותה, יכול להיות זו שאלה האחרונה שאני אשאל. זאת אומרת, זו שאלה, זאת אומרת, אם אני שואל את השאלה הזאת, אולי אי אפשר יותר לשאול כלום אחר כך. כאילו אם אני אחשוב על האופציה שזה לא נכון, אז אולי כבר אי אפשר גם לחשוב כלום. אתה מבין? כי יש שאלות שאתה שואל, טוב, תשובה כזאת, תשובה כזאת, יש שאלה שאתה שואל, שאתה אומר, רגע, אם אני עכשיו שואל את זה, ואני כאילו, אם אני אפילו רק שואל את זה, אני יכול לא לדעת יותר כלום. כי אני אפילו לא יכול לחזור אחר כך, לא יכול להגיד, טוב, התחרטתי, אבל אין, כאילו, אתה לא יכול, זה גמרנו, אי אפשר יותר לחזור. אתה כאילו נעלם וזהו. ואת זה אתה צריך לשאול וזהו. ואז חוזרים? אולי. מה אתה? פעם מסופר, אז אל תעשה את זה. לחיות פה זה לא מפחיד. ואם מגיעים קצת... לפחד שפטרו אותך, זה לא מפחיד. איך לחזור משם? אי אפשר לחזור משם. נניח הגעתי... לא חוזרים משם, הולכים ולא... קרוב ליציאה ולשם נקעתי, ואיך לחזור בחזרה, המציאות. אתה רוצה לחזור לפה? רק יש טרנד. אתה אומר כאילו אם התקרבת, ואז התחרטת, אתה אמרת, אני לא רוצה להמשיך הלאה. לא להתקע שם. אז זה או שתמשיך קדימה, או שתחזור אחורה. אתה כאילו אומר, אם אתה מטפס על צוק, טיפסת, לא הגעת עד למעלה, עושה אתה רוצה לרדת למטה, מה עושים? כן, יש עבודה, יש עניינים. לרדת למטה זה כבר יותר קשה. לפעמים אתה טיפסת כל כך הרבה, שאתה כבר חייב לסיים את המסלול. אוקיי, אבל נניח הגעתי לנקודת השורש. אז כאילו שאני יוצא מחוץ, החוצה. מה זה בעצם נותן? כאילו, אני יכול להסתכל משם, מהר הזה? לא, אתה כבר לא יכול להסתכל על כלום. כשיוצאים החוצה, לא מסתכלים על כלום. זה לא נותן לך כלום. אבל אתה מבין ש... שגע, זה לא נותן לך כלום. זה משנה לי תפיסה אחר כך? מה... לא, אתה כבר לא מבין כלום אחר כך, זהו. אז למה עושים את זה? סתם, בלי סיבה. בשביל לדעת? כן. רק בשביל זה. אם אתה מחפש את האינטרסים, לא יעבוד לך. אתה צריך להגיד, זה לא ייתן לי כלום, חוץ מזה שאני יודע מה האמת. כמה לי רוצה לספר. אתה צריך להגיד, לא, אתה צריך לשאול את השאלה הזאת מתוך מקום של, אני רוצה לדעת מה האמת, לא מה זה ייתן לי, זה לא ייתן לך כלום. האינטרס היחיד שלך לשאול את השאלה הזאת, אז מה האינטרס? האינטרס זה אוקיי, אתה כל כך שונא את עצמך שאתה לא רוצה יותר להיות קיים. ואז מה שאתה תקבל בתמורה זה שלא תהיה קיים, אבל אתה כבר לא תדע את זה כי אתה לא קיים, או שאתה פשוט רוצה לדעת את האמת. למה שמישהו רוצה כל כך לדעת האמת? זה תמיד אבל לדעת האמת, מה זה משנה? אם את לא רוצה, אבוד לך. זה תמיד לדעת האמת, וזה תמיד יוצא מאינטרס. אם אני לא רוצה אז, נגיד אני לא רוצה לדעת האמת, אז... אז תשאלי, איפה שאת. ו? זה נורא? מה? זה נורא? לא. היית ממליץ לדעת את האמת? אותו דבר מכן אותך? גם לא. מה זה משנה, מה אני ממליץ? אם אני לא רוצה לדעת אמת. אז אל תדעי. זה לא נורא. כאילו, אי אפשר להגיד ש... זה היום ונורא. מה זה משנה, מה אני חושב? מה את חושבת? לא יודעת, אם אני אבדל בין לדעת אמת ולא לדעת אמת, אז כאילו, זה לא משנה, אני לפעמים לא לדעת אמת. נכון, זה גם מה שאני אומר. אני אומר, הכי טוב זה תשקרי. אני אומר, הכי טוב זה תשקרי. הכי טוב, כל פעם שיש לך איזה בעיה, תגיד, אני לא רוצה לדעת מה האמת. לא אכפת לי מה האמת וזהו, זה גם יעזור לך. נגיד שהם מפטרים אותך, נגיד, תגידי, לא רוצה לדעת מה האמת, לא אכפת לי שפיטרו אותי, אני אחשוב שאני עובדת פה. זהו. אז נגיד בסוף החודש, נגיד, תראי שאין לך משכורת, תגידי, אין דבר כזה, אני לא רוצה לדעת האמת שאני משכורת, אני אחשוב שיש לי משכורת.
אל תגיד, הלכי לקנות אוכל ולא היה לך כסף לשלם. תגיד, אני לא רוצה לדעת האמת, אני אחשוב שהיה לי כסף וששילמתי. אז נגיד תירבי למוות, תגיד, לא רוצה לדעת האמת, אני מבחינתי חי הבריאה, וזהו. אבל עד הסוף, לא משנה מה קורה, את מתעלמת. ואז מה יקרה אם אני עושה את זה עד הסוף? אז מה יכול, דבר רע לא יכול לקרות לך, כל פעם שיקרה לך דבר רע, תגידי, לא אכפת לי מה האמת, זה לא קורה. אם אני אלך עם זה עד הסוף, אז מה יקרה? מה יקרה? שבסוף ישעמם לך, כי הכל כבר יהיה מה שאת רוצה. כי כאילו תשלטי במציאות, כמו שכמשהו שאת לא רוצה, אתה אומר, את לא רוצה לנהל, את לא רוצה לנהל, זה ישעמם לך. ואז את צריכה לשקר את עצמך, להגיד, לא נכון, לא משעמם לי. ו? אז תגיע לשלמות. אז בכל מקרה מחויב שאני רוצה את האמת, גם אם אני רוצה אותו וגם אם אני לא רוצה. גם אם מחויב שתרצי את האמת, לא הבנתי, אמרתי תגיד לשלמות. בסוף אני אגיע לשלמות, מה זה השלמות? שזה לא ישנה לך כבר, אמת או שקר. אז בכל מקרה אני רוצה את השלמות, גם אם נראה לי שאני רוצה אותו וגם אם אני חושבת שאני לא רוצה אותו. בכל מקרה תגיע אליה, זה יותר נכון. לא משנה לאיפה תלכי, אם תלכי עד הסוף תגיע אליה. זה לא משנה אם אני רוצה, אני בסוף אגיע. אם תלכי מספיק מהר, מספיק רחוק. מה את רצית לשאול? רציתי להבין האם באמת הנקודה הזו של האני היא בעצם הנקודה שבסוף היא מבינה שהיא הכל. ואז כשאתה מבין את זה, אז יש את הידיעה הזו. שאתה מבין שאתה הכל. האני, כשהוא מגיע לנקודה הגבוהה שאין, של האם. שיש יותר גבוהה ממנה. הוא מבין שהוא בעצם הכל. יש יותר גבוהה ממנה. לא. אולי יש. בגלל שהוא מבין את זה שאתה כבר? רגע, שנייה. נגיד, אתה אומר, אני הכל. כן. אז איך אתה מבין את זה? אם אתה הכל... מה זאת אומרת, אני הכל? זה אני? שהיא רוצה לדעת שהיא הכל. ומה היא יודעת? שהיא מגיעה לנקודה הזאת, שהיא הכל. היא מבינה שהיא הכל? יכול להיות שזה... את שואלת אותי מה היא מבינה? היא לא יכולה להבין. ששש, רגע, מה את שואלת? את שואלת אותי מה מבינים? כן, ביציאה מהשכל. ברגע שאתה יוצא מהשכל. אז אתה לא מבין כלום. אם עשית את זה מספיק טוב, אתה לא מבין כלום. אולי בדרך להגיע לשם... אם את מבינה שאת הכל... היא רוצה להבין שהיא הכל. אולי היא רוצה להבין שהיא כלום. מה עדיף לך לקלוט, שאת הכל או שאת כלום? בשניהם אין לך בעיה. או בשניהם יש לך בעיה. מה עדיף לך יותר לדעתך? תקשיב, המשפט הזה אני הכל, וכל הדברים האלה, זה סתם, המשפט הזה אני הכל, זה סיסמאות כאלה. מה זה אני הכל? מה זה אני הכל? מה זה אומר לך? אולי הכל זה אני, אולי... אם אני הכל, אז אולי הכל זה הקיר בכלל. אולי, מי אמר שאני, שהכל זה אני? אולי הכל זה הוא. כל אחד, כל אחד מרגיש את זה. כל אחד מרגיש את ההרגשה הזו. אז מה זה אומר? מה זה אומר הדברים האלה? מה הם אומרים? שכל אחד הוא חלק מאותו הכל, אבל זה הכל. אז אנחנו כבר חלק מהכל, וכולם הכל. וכל אחד יש לו הכל אחר. זה כמו התפצלות כזאת של... כמו תמונה שיש לה הרבה חלקים, ואתה רואה שבעצם אתה גם כל החלקים. כן. תמונה עם הרבה חלקים, שאתה אומר, אני... אני זה חלק מאותו הכל... שהוא כל החלקים. כן. אז אתה לא הכל. לא שאתה הכל. אתה מרגיש את זה. מחובר להכל. אתה מחובר להכל, ואתה מרגיש את זה כהכל. יש הבדל במחובר להכל להכל. אבל מה זה אומר? מה זה אומר? מה זה אומר שבסוף אני... כשאתה מגיע לסוף, אז ההרגשה הזו שאתה כלום ושאתה אין, זה להפך, זה... אבל אם זה הרגשה, איך זה יכול להיות אין? לא הבנתי. אם אתה באין, איך אתה יכול להרגיש משהו בזה? זאת אומרת, ההרגשה שאתה... שזה האין והיש ביחד. שזו אותה נקודה באמצע, שמרגישה שהאין והיש הם אחד. ולא לא מרגישה את זה. היא מרגישה את זה, ולא לא מרגישה את זה. אז יש לה הבדל בין להרגיש ללא להרגיש. אז היא מבדילה. כדי להגיד אני מרגיש משהו, ובעצם להגיד אני מבדיל בין משהו למשהו. כי אם אין הבדל, איך אתה יכול להרגיש משהו? אז אתה אומר שאני
מסכימה איתי? מה את מבינה? שעצם זה שאני עושה את ההבדלה זה כבר... זה לא מה שאת אומרת, אני מרגישה משהו. או מבינה, לא, לא מרגישה, אני מבינה. אני מבינה משהו, זה בעצם... אני מבינה שזה... זה בעצם להגיד, אני לא מבינה את ההפך. אני מבינה שאני זה, שאני אין ויש. זו הנקודה בעצם שרוצה אולי להבין שהיא אין ויש ביחד. מה זו אומר אולי מבינה? אולי זה אני הזה שאנחנו מדברים עליו. מה ההגדרה של מבינה? שאת גם אין ויש או שרק אין ויש? מה זו אומר? גם יש ואין ורק אין ויש. זה אותו דבר. זה אותו דבר. היציאה מהשכל היא בעצם ההבנה של השלמות הזאת, שהיא הכל. את לא מבינה שאם אתה יוצא מהשכל, אי אפשר להבין עוד משהו אחר כך. אז איך אתה מבין? בלי שכל? אם אתה יוצא מהשכל, אתה מבין משהו, זה מה שאת אומרת, נכון? כן. איך אתה מבין אותו? בלי שכל? תגידי לי בלי שכל. אוקיי. למה לצאת מהשכל? אז נקרא לזה שכל על, בסדר? כן, שכל מגביל אותך. רגע, נקרא לזה שכל על. כן. אוקיי, עכשיו, למה לצאת מהשכל? הוא מגביל אותנו? כן. גם השכל על מגביל אותנו. שני מגבילים אותנו. מה ההבדל? מה ההבדל בין השכל למעל השכל? שניהם זה שכל. זה רק משחקי מילים. מבינה מה אני אומר? מה את מבינה? איזה, מה? תסבירי. למה, למה? כי ברגע שאני עולה מעל השכל... מה השתנה בין מעל השכל לשכל? זה אותו דבר, מה ההבדל? מעל השכל או שכל זה אותו דבר. אם זה לא אותו דבר, אז אין נוח, את יודעת. אז מה זה אומר לצאת מהשכל? ולהבין שאתה לא קיים ואתה ממשיך להתנהל בעולם הזה. ממי את שמעת את זה? ממי שמעת את זה? היום אמרנו את זה. אמרנו שרק מיציאה מהשכל אתה מבין שאתה לא קיים וממשיך לעשות הכל. מה? מי אמר כזה דבר? נכון שדיברנו על ה... למה את שואלת אותם? את לא בטוחה בזה? אם את בטוחה בזה, אז תגידי כן, אמרנו. לא, אני בטוחה, אני כתבתי את זה. אם כתבת את זה, לא, אם כתבת את זה... אמרנו שרק מיציאה מהשכל אתה מבין שאתה לא קיים ואתה ממשיך לעשות הכל. תראי, אימא שכתבת את זה... לא, אתה יכול להיות גם לא קיים, ועדיין להמשיך לעשות הכל. וזה אמרנו, לא? כן, אתה לא קיים, אבל אתה ממשיך לעשות הכל, כי אתה יצאת מהשכל. תראי, אם את כתבת את זה, אז כאילו אין אפשרות. אז אומר שאמרנו, כאילו, זה לא יכול להיות שלא אמרנו כזה. אבל גם ההפך הוא הנכון. יש את זה גם בלנג'ה. וגם ההפך הוא הנכון. אז מה אמרנו? שמה? שאתה יוצא מהשכל, ואז מה קורה? אתה מבין שאתה לא קיים. אתה מבין שאתה לא קיים? יום שני, אמרתי. אני ממשיך לעשות הכל. אני לא אמרתי את זה, אתה מבין שאתה לא קיים. אני מבין. אמרתי, אתה לא מבין שאתה קיים. אני לא אמרתי, אתה יוצא מהשכל ואתה מבין שאתה לא קיים. אמרתי, אתה יוצא מהשכל ואתה לא מבין שאתה קיים, זה משהו אחר. מה זה אתה קיים? רגע, שנייה, אתה הבנת את ההבדל? התבלבלתי כבר מכל... לא, אין מה להתבלבל, תביני את זה. תביני, תציא מהשכל ותביני הכל. אני מסביר לכל פעם, אם את בשכל, זה לא לצאת מהשכל ולהבין. זה לצאת מהשכל ולא להבין. לצאת מהשכל ולא להבין שאתה קיים? כן. ולא להבין שאתה קיים. ואז אתה ממשיך לחיות חייך כרגיל. לא, ואז אני יודע מה קורה אז. מי יודע מה קורה אז? יום אחד מסופר שרבי נחמן רצה לאכול. אמר לתלמידים שלו, בוא נלך לאכול. ואז התלמיד שלו, רבי נתן, הלך להתפלל. הוא עוד לא הספיק להתפלל. אז התלמידים של רבי נחמן אמרו לו, בוא נחכה לו שהוא יתפלל, הוא סיים. נחכה לו לאוכל. הוא אמר להם, ואיך אתם יודעים שהוא יחזור? אם הוא יתפלל מספיק טוב, אולי הוא לא יחזור? אתם בטוחים, כאילו מה, אתם בטוחים שהוא יתפלל לגרוע שהוא יחזור? אם הוא יתפלל מספיק טוב, מי אמר שהוא יחזור? אולי הוא לא יחזור. מי אמר את זה, רבי נתן?
רבי נחמן. רבי נחמן, רבי נתן? רבי נחמן רצה לאכול. אז אמרו לו, טוב, בוא נחכה לרבי נתן, שזה אחד התלמידים, שהוא יחזור מהתפילה. אז הוא אמר להם, אבל יכול להיות שהוא לא יחזור. כאילו, אם הוא יתפלל מספיק טוב, יכול להיות שהוא לא יחזור. למה? כי הוא אמר שאמרו חכמים, אין תפילתו של אדם מתקבלת, אלא אם כן הוא משים נפשו בכפו. זאת אומרת, התפילה שלך תתקבל רק אם אתה תהיה מוכן לאמר על הקיום שלך. אז הוא אומר, אם הוא יתפלל מספיק טוב, אז הוא בעצם מאמר על הקיום שלו, אז אולי הוא לא יחזור. ולמה הוא מאמר על הקיום? למה הוא מאמר על הקיום? כי רק ככה רואים שאתה באמת רוצה. מה זה מאמר על הקיום? מאמר על החיים הגשמיים, על החיים? לא, אל תצמצם, אל תצמצם. חיים זה כולל הכל. אני אסביר לך, תראה. תקשיב, אתה יכול להתפלל ולקבל את מה שאתה רוצה. לדוגמה, אתה מתפלל לקבל אוכל ואתה אוכל. אבל יש דברים שאם אתה באמת רוצה אותם, אומרים בוא נראה כמה אתה רוצה אותם. עכשיו, מה זאת אומרת כמה אתה רוצה אותם? אתה צריך להיות מוכן למען זה לסכן את הכל. עוד פעם, יש דברים במציאות שאם אתה רוצה אותם, תשיג אותם. אתה רוצה מיליון דולר, תעבוד יהיה לך. אבל יש דברים... רוצה לראות אותו. לראות אותו, אם אתה רוצה לראות אותו, תראו, תמות ותראו אותו, אין בעיה. הרבה אנשים שמתו ראו אותו. עכשיו, אם אתה רוצה, עכשיו אם אתה אומר לו, אני רוצה להיות אלוהים. גם אין בעיה, תקרא את הספר, אומרת אלוהים, תהיה אלוהים. אבל מה קורה? אתה אומר, אני רוצה להיות אלוהים ולהישאר בן אדם, נגיד. סתם יכול, סתם. אבל תראה, ככל שהדבר יותר גבוה, אתה צריך יותר להתאמץ. אבל יש דברים שהם בלתי אפשריים, שאין אפשרות. ואז המציאות אומרת, אוקיי, ואם אתה רוצה בכל זאת שיקבלו את התפילה שלך, אז אתה אומר, שאומרים, בוא נראה כמה הוא רוצה. מה זאת אומרת כמה הוא רוצה? אתה צריך לשים את עצמך במצב שלא הכל או כלום. שאתה אומר לעצמך, או שאני מקבל את זה, או שאני לא קיים יותר. זה יכול להיות שלא תקבל את זה. אבל רק אם אתה תהיה מוכן להגיד, אם אני לא מקבל את זה, אני לא רוצה להיות קיים, אז הוא באמת רוצה את זה. אם הוא מוכן לוותר על הקיום שלו בשביל לקבל את זה, כלומר, אם אני לא מקבל את זה, אני לא קיים יותר. זהו. לא קיים זה להתאבל? לגמרי, אבל. לא בגוף. לא, זה לא לדעת שאתה קיים. אני מסביר עוד פעם, זה אם אתה מוכן לסכן את הכל, כולל את הקיום שלך, תמורת הדבר, אז זה מראה שאתה באמת רוצה. אם אתה אומר, לא, אני לא מוכן, אולי אני אפגע, אולי זה, אולי שם, אז הוא לא באמת רוצה. הוא רק מאמין, כי אם אתה באמת רוצה את זה, אלך עד הסוף. אם אתה באמת רוצה משהו, אז למה אתה לא מסכן הכל? זה לא הסרת ספק פשוט. רגע, אתה הבנת? שאלה אם... איזו שאלה? שאלה שלי. אבל אין ממש משמעות. אם יש לך שאלה, אז איך אני יכול לפתור לך אותה? אני אגיד אותה. לא, אבל אם יש לך שאלה, אם אתה והשאלה ביחד, זה אתה, אתה אומר, תכיר, זה אני, זה השאלה שלי, אז מה אתה רוצה כאילו? זאת השאלה. השאלה שלי... השאלה שלי היא... כרגע. כרגע. למה כרגע? אתה מבין את הכרגע? זאת אומרת, כרגע אתה נותן פתח לתשובה. זאת השאלה שלי. זה הרצון שלי. כרגע אני רוצה את זה. וואלה, אולי אפשר לא לרצות. זאת אומרת, זאת השאלה שלי, זאת השאלה, זה מה יש. השאלה שלי כרגע, אם אותו בן אדם יודע מה זה לא להיות קיים בכלל. זאת אומרת, כדי שהוא יסכים לקבל את מה שהוא רוצה, בתנאי מסוים הוא צריך לדעת אם אדם יודע מה? אני שואל, הבן אדם אומר לעצמו, אני רוצה את זה, מה שנקרא, אפילו תמורת זה שאני לא אהיה קיים. זה לא אפילו, זה אני רוצה את זה, ואם לא, אני לא אהיה קיים. אם לא, אני לא אהיה קיים, השאלה. לא אפילו תמורת. כן. אבל אתה מכניס את עצמך למצב שאתה אומר, אני אעשה הכל כדי להשיג את זה, גם אם זה עלה לי במחיר של הקיום שלי. השאלה אם הוא יודע, כשהוא אומר את המשפט הזה, והשאלה שלי, אם אני רוצה משהו כזה, אם אני יודע מה זה הדבר הזה, לא להיות קיים. לקחת סיכון... אני אתן לך דוגמה, אני אסביר לך פרקטית מה זה אומר. סיכון מחושב אולי. אני אסביר לך פרקטית מה זה אומר. יש לך תחושה בסיסית, תראה, יש, נגיד שיש לך ילד, אוקיי? עכשיו, אתה מלמד אותו דברים על העולם, אבל יש דברים שאף פעם לא לימד את הילד שלך. נגיד, לא לימד אותו מה זה אני. לא אמרת לו, זה אתה, זה אתה. אתה יכול להגיד לו, נגיד שאתה אומר לו, זה אתה, זה לא אתה, אתה בעצם כבר, זה רפרנס, אומר לו, מה שאתה חושב שאתה, זה זה ולא זה.
כאילו, התחושה של האני הבסיסית, אף אחד לא בא ולימד אותך, אתה יודע, זה אתה, יש לך אני. דוגמה, נגיד, הקיר, בדימוי שלנו, אין לו אני. אז אתה לא יכול ללמד אותו, טוב, תקשיב, זה אתה. או זה אתה, אני, אוקיי, לפי, אני, אוקיי, עכשיו בוא נתקדם קדימה. אין לו אני, איך תתחיל, איך תעבוד איתו, אין לו אני, נכון? עכשיו, אז בן אדם, יש לו אני, ועל האני הזה אתה אומר, תקשיב, זה אתה רוצה, זה אתה לא רוצה, זה צריך, זה לא צריך, נכון? הכל מתלבש על אני. זאת אומרת, האני הוא משהו בסיסי, אתה מסכים איתם זה? עכשיו, האני הזה זה תחושה שאתה מרגיש אותה. מה יקרה יום, עכשיו, שזה בעצם, בזה תלוי הכל. כאילו, זה אני, אוקיי? עכשיו, מה יקרה יום אחד, אתה תגיע לזה מצב, שאתה תרגיש שהאני הזה יכול, אתה כאילו שהתחושה הזאת הולכת להיעלם. זה כאילו להגיד לך, אתה הולך להיעלם. זה נקרא, לא להיות קיים, הבנת? לא להיות קיים זה בעצם תזהה בתוכך את התחושה של האני. אני אומר, אני רוצה משהו, דוגמא, נגיד, הוא רוצה X, אני רוצה X. אתה מרגיש הבדל בין אני להוא? האני, זה לא הוא, זה אני. עכשיו תחשוב שהאני הזה, יום אחד אין יותר את זה. אז גמרנו, כאילו אין איך להמשיך. אין, אתה לא יכול להמשיך. ואתה גם לא יכול להתחרט, להגיד, אי אפשר. אין אני כבר, הוא לא יכול להתחרט, להגיד, לא, התבלבלתי, טעיתי, לא הבנתי נכון. אני חוזר בי, אני חוזר בי. ואם אנחנו לוקחים את זה לפשט, למשהו הכי פשוט, שאתה כאילו לא מתעסק יותר בעצמך? דוגמה, נגיד דיברת על טון דיבור. נגיד דיברת על טון דיבור, הוא נגיד אמר, אם אנחנו לוקחים את זה למשהו הכי פשוט, למה אמר הכי פשוט? למה הוא אמר, אם ניקח את זה למשהו הכי פשוט, למה? הכי פשוט, שים לב שאת התחלת השאלה הוא דיבר בטון מסוים, והוא אמר, הכי פשוט. למה הוא אמר את זה ככה? ספקנות שלו. עסוק של מניפולציה כזאת. אל תחשוב שאני סתם, לא, לא, זה הכי פשוט. יש פה כאילו, אם הוא סתם היה שואל את זה, זה היה משמעות אחת. הוא אמר, אם נקראת על הדבר הכי פשוט, אה, אם זה הכי פשוט, כנראה שזה... לא, יש לו משהו. כנראה שיש בזה איזה משהו. אתה רואה, בטון דיבור, הוא פתאום שינה את הטון דיבור בשביל שהוא רצה להעביר איזה מסר. הלאה, תמשיך. אם אנחנו ניקח את זה לעולמנו שלנו... מי ייקח את זה? אם אני אקח את זה, כל הדברים הגבוהים שעכשיו דיברתם עליהם, לשכבה... גבוהים? זה דברים מאוד נמוכים, זה דברים רדודים. דברים רדודים? באופן יחסי, אם אנחנו ניקח את זה לרמה יותר רדודה באופן יחסי... לא, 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 תן לי לתקן, הדברים שלך נראים גבוהים. דברים שלי נראים גבוהים. ומנקודת המבט שלי, הכוונה שלי היא פשוט בתקשורת עם אנשים, בפשטות, זה בעצם לא להתייחס לעצמי יותר. מה מהות השאלה שלך? אני אומר מבחינה מעשית, בתקשורת שלי מול אנשים, אני בעצם מפסיק להתייחס לעצמי. אני כל הזמן רק... מתייחס לאנשים אחרים. לא. אם אתה לא מתייחס לעצמך, אתה גם לא יכול להתייחס לאחרים. אם אתה לא מתייחס לעצמך, איך תתייחס לאחרים? זה פה לא קבלה של תתייחס לאחרים ואל תחשוב על עצמך. זה לא עובד פה דברים האלה. פה לאחרים ועצמך זה אותו דבר. לא יודע, האמת שאתה הבנת נכון. אתה צריך בעיקרון, שאתה באינטראקציה מול אנשים, אתה צריך לפעול כאילו אתה רובוט. כמו שרובוט לא חושב על עצמו, הוא חושב רק על המשימה שצריך לבצע. כן. אותו דבר, אותו דבר, רובוט מבצע משימה. נגיד, אומרים לרובוט, תיסע. הוא נוסע. הוא חושב על עצמו? אין לו עצמו. הוא לא יכול לחשוב על עצמו, פשוט נוסע, נכון? יש לו עצמו אחר. נכון? כן. אותו דבר, ככה אתה צריך להיות, אתה צריך לפעול בלי לדעת שאתה פועל בכלל. למה? לא אמרתי שככה, כשאמרתי צריך, התכוונתי, הוא אמר, אם ניקח את מה שאמרת פה לאינטראקציה יומית, מה זה אומר? זה אומר שאתה צריך ככה וככה. אתה לא באמת צריך, אבל בהנחה שאתה לוקח את האינטראקציה יומית, זה מה שזה אומר. אינטראקציה היומיומית. אני אתן לך דוגמה, נגיד רובוט שהוא מביא לך אוכל. רובוט שקטה, אוכל, הוא חושב על עצמו, חושב מה יצא לי מזה, אם זה יפגע בי, זה לא, הוא לא חושב על זה. הוא בודק רק מה טוב לשני, מה אמרו לי משימה, אני מבצע. אתה צריך אותו דבר. מה קורה עם רגש? מה? מה
מה קורה עם רגשות? אין רגש, עוד פעם אתה מתחיל לחשוב על עצמך. אי אפשר לשלם? אתה צריך לחשוב על הרגש של השני. מה הוא ירגיש כן? מה אתה תרגיש שאתה מעניין אותו? טוב. לא, לא, שמה אני ארגיש, אין מה אני ארגיש, אין. אתה לא מתייחס את עצמך. נגיד, אני אתן לך דוגמה, נגיד שאתה רואה נגיד מישהו שרע לו ואתה רוצה לעשות לו טוב כי אתה מרגיש רע עם זה, אתה לא מתייחס יותר לרגש של עצמך. נגיד שאתה רואה מישהו שרע לו, אתה רוצה לעזור לו. למה אתה רוצה לעזור לו? אתה אומר, רע לי שרע לו, אני רוצה לעזור לו. אתה צריך להתעלם מהרגש של עצמך. אתה צריך לעזור לו בלי שיהיה אכפת לך אם יצא לך מזה טוב או רע. בלי שכר. בכלל. ליהנות מהרגע הזה. לא, עוד פעם ליהנות, אין ליהנות. גם זה אינטרס. אין לי. גם אם הוא עוזר לו זה אינטרס. ברור, זה מה שאמרתי לו. כל מצב זה אינטרס. חוץ ממצב עוד. כל הקיום שלנו זה אינטרס. אתה לא יכול לעשות משהו למען מישהו אחר אם אתה לא חושב על עצמך. אתה רוצה לעשות משהו למען מישהו. זה בדיוק מה שאמרתי לו, זה בדיוק מה שאני אצלי להגיד לו, רק הוא לא קלט את זה. מה, מה? מה היה אומר? לא, לא קלטתי. תקשיב, אם אתה באמת לא תחשוב על עצמך בכלל, אז גם למה שתעשה משהו בכלל? אם בכלל, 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 אתה לא חושב על עצמך, לא אכפת לך מהרצון שלך בכלל. לא אכפת לך מהרצון, מהרגש, מהתחושות, לא אכפת לך מכלום. אז למה שתעשה משהו? תגיד כי משעמם לי. אבל גם לא משעמם לך, כי אתה לא חושב על עצמך בכלל. ראית פעם רובוט שקם עצמו לעשות דברים כי שעמם לו? אין דבר כזה. אוקיי. אלא אם כן מרגיש בסכנה, שהוא מרגיש שרוצים להשמיד אותו, ואז הוא פועל שלא תשמיד אותו. אוקיי. כמו שהיה בסרט ההוא. אבל אין לא רגע. גם הפעילות שלו עובדת מאינטרס של עצמו שלא ישמיד אותו. סתם, זה בסרט היה. כי מישהו הפעיל אותו, תכנת אותו, שאם זה אז... אולי אתה גם המתכנת. אחד אחד, את. אני לא הבנתי את הנקודה כשהוא העלה, כשאתה אמרת לו שהוא צריך להתנהל כמו רובוט. סתם, זה היה סתם, זה סתם. אה, למה העליתי את זה? כן, מה קדם לזה? מה הוא רצה להבין ולמה הסברת? הוא לקח את מה שדיברנו פה, ושאל טוב, איך זה בא לידי ביטוי? לא, הוא גם לא שאל איך זה בא לידי ביטוי ביום יום. הוא אמר, אוקיי, אז ביום יום זה בא לידי ביטוי ככה וככה? הוא לא אמר, תגיד לי, ואיך זה בא לידי ביטוי ביום יום? הוא לא שאל את זה, הוא אמר, תגיד לי, ביום יום זה בא לידי ביטוי ככה וככה? אז בהתחלה אמרתי לו לא. אז אמרתי, למה אגיד לו לא? בוא נגיד לו כן, אבל נתלך עם זה עד הסוף. אבל אני מדבר שזה ההפך, אני חושב על איך. מה ההפך? זה כאילו... רבי נחמן פעם אמר, אני כזה סוד, שאפילו שאני מגלה אותו, הוא נשאר סוד. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר שכאילו יש מצב שמישהו אומר לך, אני אעבוד עליך, אני אסביר לך, אני הולך לעבוד עליך, אני אפילו אשאל אותך, אתה אומר לך לעבוד עליך ואתה תדע וזה, הוא עדיין מעובד עליך. אתה מבין? טוב, מה אתה אומר? מה השאלה? אני בעצם... השאלה היא... בוא נגיד שאני הגעתי לשם. אני אגיד שהגעתי למצב כזה. ואיזה מצב? למצב שאני רובוט. אוקיי, בוא נניח שהגעת לשם, נניח. זאת כבר התשובה, כן? עכשיו נתתי לו גם את התשובה. למה, הנה? טון דיבור. נכון אמרנו טון דיבור? למה כשאמרתי נניח הרמתי את הקול? למה? מתרגש. עכשיו... לשתול עצמו למשהו. כן, אבל למה? למה במילה נניח הרמתי את הקול? טוב, אז נניח שככה וככה. יכול להגיד לו, אז נניח שככה וככה. אמרתי לו... אז כבר התשובה. לא, שנייה. הוא שואל שאלה. אני תכף הולך לתת לו תשובה. אני רוצה כבר להכין את הקרקע. אז הוא אומר לי, הנה, נניח שככה וככה וככה, אז מה אם ככה וככה? אז אני הולך להגיד אותו, אז תניח שגם ככה וככה. אוקיי, אז התשובה מבוססת על המילה תניח. אז אם נניח שאתה רובוט, אז גם נניח שככה וככה. אוקיי, אז לכן, כשהוא... אמר לי, תגיד לי, נניח שהגעתי לזה שאני רובוט, אמרו, רגע. אוקיי, אז אנחנו נניח שככה וככה. הוא אומר לי, כן, כן, אז כאילו לכן הרמתי את הכל בנניח, כי זה כבר הבסיס של התשובה. הלאה, תמשיך. אז נניח שנהיה את הרובוט, אז... נניח שאתה שואל את השאלה עכשיו. אז מה השאלה? נניח ש...
תשאל את עצמך, אז איך אני אדע? לא, אתה תכף, אתה הולך לשאול, אני כשהייתי רובוט, אבל לא הצלחתי להיות רובוט עד הסוף. ואז יש לי שאלות של בן אדם. מה התשובה? תחליט, או שאתה רובוט או שאתה בן אדם. תראה, אם אתה נהיה את הרובוט עד הסוף, אתה יכול לשאול את השאלות. אני עוד לא שומע לי את השאלה שלו. זה לא משנה, אתה מבין את הכוונה? אם אתה רובוט עד הסוף, אז מה אתה שואל שאלות עכשיו? אם נהיית רובוט, אז אין שאלה. אבל עדיין לא נהייתי, אני עכשיו מניח. אתה אומר, אם אני אהיה רובוט, אתה מתכוון, לא אם נניח, אתה אומר, אם נניח שאני אהיה רובוט בעתיד. ונניח שאני... עכשיו שאתה אומר, נניח שנהייתי כבר, זה אומר שאני אהיה. נניח, כן, נניח שאני אהיה רובוט, זה באמת לא ברור, כאילו... לא, אתה אמרת, נניח שנהייתי, כי אני כבר רובוט, רק בוא תאמין לי שאני רובוט, אז יש לי שאלה. נניח שאני אהיה רובוט? כן. על פי ההגדרה שלנו היום, בשיחה הזאת. כן. האם אני יכול... אני יכול לצאת מהרובוט? רובוט יכול, רובוט יכול לצאת מלהיות רובוט? ולחזור בחזרה להיות רובוט. בוא נתחיל בלצאת. רובוט יכול לצאת מלהיות רובוט? כן. מה התשובה? נכון. איך אתה יודע שכן? ראית את הסרט צעצוע של סיפור? מה קורה שאתה לא מסתכל על הרובוט? הוא עושה את המשחקים, איך שאתה רואה אותו, הוא חוזר להיות רובוט. זה הכל. היה על זה סרט, לא ראית? אבל תגיד לי, זה היה סרט חד פעם, היה צעצוע של סיפור אחד, שתיים, שלוש. סרט תיעודי, אתה יכול לראות מה קורה, כשאתה לא מסתכל על הצעצועים, הם פועלים, אז פתאום הם חוזרים. לא, לא, אני מסתכל. אה? לא מסתדר לי. מה? לא מסתדר לי. אז זה שאין לך את היכולת, זה אומר שלא מסתדר. מה שתיארת בחוויה שלי, לא חוויתי את זה. התיאור שנתת עכשיו, בחוויה שלי, במצב שאני מתאר, לא חוויתי את זה. זה כמו לשאול, אם אני לא אהיה קיים, אני יכול לחזור להיות קיים מתי שאני רוצה לא להיות קיים עוד פעם? אותו שאלה, זה דומה לשאלה. לגשת למגירה הזאת, בראש שלי, יש טריק אחר, אתה יכול מפה להפוך את עצמך לרובוט, אבל מראש תתכנת את עצמך שכשתהיה רובוט, שיקרה משהו שיגרום לך לחזור להיות פה עוד פעם. זה יש אפשרות. אבל זה טוב רק לדבר רובוט, כי מרובוט עוד יש משהו. אבל אם אתה לא קם בכלל, אז מלא קם בכלל, לא יכול להיות, אי אפשר לחזור. כי אם אתה הופך להיות רובוט, אתה עוד יכול לחזור, אבל אם אתה לא קם בכלל, איך תחזור? בכלל. בכלל בכלל. אז אנחנו עכשיו סתם... מה ההגדרה שלא קיים בכלל? מה זה לא קיים בכלל? לא קיים בכלל, פירושו שאפילו אין אפשרות שהוא יהיה קיים. לא קיים בכלל, פירושו, שאין אפשרות שהוא יהיה קיים. אם יש אפשרות שהוא יהיה קיים, אז הוא כבר קיים בצורה כלשהי. נגיד, יש פה פיל? פיל לא קיים, נכון? אבל יש אפשרות שהוא יהיה קיים? כן. זה אומר שיש פה פוטנציאל של פיל. זה אומר שהפיל קיים פה כאפשרות. להגיד שמישהו לא קיים בכלל, זה להגיד אפילו אפשרות שהוא יהיה קיים, אין. ולכן מישהו שלא קיים בכלל לא יכול להיות כלום, כי אין אפשרות שהוא יהיה קיים. אתה הבנת? מה אתה הבנת, אדוני? אתה הבנת את זה? זה הזכיר לי משפט. רגע, תמתין שנייה. בקשר להפיל... רגע, מה הבנת? מה הבנת? הבנתי על הקטע של... שהדברים מוגדרים שאם משהו לא קיים, אתה לא יכול להגיד, לא יכול להתייחס אליו. אם אתה...